לא לפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא מפחד, השם אלוקינו השם אחד. מניאק, מה? אנחנו קוראים שבת את שירת הים. שירת הים, שירה מפורסמת עד מאוד. אנחנו קוראים אותה גם בשבת וגם כל יום בעצם אנחנו קוראים את הפרשה הזאת, שירת הים. השיר על השם כי גאו גאה, סוס ורוחבו, רמה בים. ההפטרה של השבת, מי יודע? מה? שירת דבורה. שירת דבורה. אתה אומר, מה הקשר שירת דבורה לשירת הים? יש קשר? שירה. אז קודם כל שירה. נכון. דמי, לא צריך להגזים. מה? שירת תמונה. אללה, איזה יופי, כן. צלם את זה. יפה. אז קודם כל שירה. קודם כל שירה. אבל יש הרבה שירות בתנ"ך. נכון? יש לנו שירת הים, שירת דבורה, שירת דוד, ביום הציל השם אותו מכף שאול ומכף כל אויביו, אז יש הרבה שירות. שירת הבאר, מה? שירת מרים, נכון? אז יש הרבה, יש הרבה. בתהילים יש, למה דווקא שירת דבורה? למה דווקא? שאלה, נכון? אבל הרב, תהילים זה... זאת אומרת, לא הפטרה, אפשר להפטיר בכתובים. נכון, אתה צודק. זאת אומרת, בנביא, אבל שמואל, נו, זה, ניצחון על מלחמה. ניצחון על מלחמה, ופה יש מלחמה. גם אריח על גבי לבנה, כמו שחז"ל אומרים, נכון? תראו מה חז"ל אומרים, דברים מפליאים, ממש פלא. יש מדרש מתוק, מופיע... יש פירות, מה? כן, כן, כן. הקלטה, נכון. הרב, אולי בעצם כי בשירת הים, הקדוש ברוך הוא עשה את הכל. כן. ובשירת דבורה, זה היה התערות הדלתת. וואי, דוד. שמעת פעם? יפה. בעזרת השם. אנחנו נתחבר לדברים שלך, דוד, בעזרת השם. ננסה יותר להעמיק בזה. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא הטביע את המצרים בים, אבל ישראל שבאותו הדור היו קטני אמונה. מה זאת אומרת קטני אמונה? אמרו, כשם שאנחנו עולים מהצד השני, המצרים יחכו לנו בצד השני. עכשיו זה בלתי נתפס, אתה אומר, איך יכול להיות דבר כזה? איך הם חשבו דבר כזה? הם חוצים את הים, ובטוחים שהמצרים מחכים בגדה השנייה. למרות שהים כיסה, הם חשבו שהם הספיקו לברוח, אתה אומר, מה בן אדם צריך אחרי שבקעו לו את הים? מה נראה לך שהקדוש ברוך הוא בקע את הים כדי שהם יברחו בצד השני? קטני אמונה היו, זה לא נתפס. אז הקדוש ברוך הוא אמר לשרו של ים, אמר לו, תקשיב, הם לא מאמינים לי. תעשה טובה, תפלוט את הגופות שלהם ליבשה, שיראו שנגמר הסיפור. אז שרו של ים לא היה פרייר. אמר ריבונו של עולם, זה לא עובד ככה. אנחנו בנינו, הדגים שבים, בנו על הגופות של המצרים, שיהיה להם אוכל. זה, אתה יודע, זה יכול להספיק להרבה חודשים. מה אני אגיד לדגים עכשיו? אמר הקדוש ברוך הוא, תגיד להם שאני אחזיר להם פי 1.5. כמה סוס רכב פרעה היה? 600. אני אחזיר להם 900. איפה? אצל סיסרא. אמר לו, מי ערב בדבר הזה? אתה לוקח הלוואה עכשיו בעצם, כן? אתה נותן ריבית של 1.5. יפה, חזק ואמץ. מי ערב? אמר, מלאך יהיה ערב. יש פה מלאך גבריאל, הוא ערב בזה. אמר, בסדר. ולכן כתוב בשירת דבורה, נחל קישון גרפם. את מי גרף נחל קישון? את של הכנענים. נחל קדומים! למה נחל קדומים? אותה שבועה קדומה שהייתה לשרו של ים נפרעה עכשיו. אתה אומר, וואי! שהדגים שבים לא יעלבו חלילה, שלא יגרע מחלקם.
אתה אומר, בוא'נה, מה זה המדרש הזה? מה זה? זה פלא פלאות המדרש הזה. הדגים שבים בונים על הזה, עם ישראל, קטני אמונה, מה זה פי 1.5? מה זה צריך להיות כל החשבוינס האלה? מה זה? מה זה? לא, באמת מה זה? זה נשמע טירוף. אבל דברי חז"ל קודש קדשים. צריך להבין שכל הדברים פה הם באמת עמוקים מני ים. תרתי משמע. נברך, מה נברך קודם? מה? מה? מזונות נעשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. אז זה בעזרת השם צריך לבאר את זה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה בדברו. אתם לא אוכלים? מה קורה? מה? אתם אוכלים? עד שהגעת. שירת הים ושירת דבורה. חז"ל אומרים, עם ישראל יוצא מצרים, בוקעים לו את הים. מימינם ומשמאלם מים. הם עוברים בתוך הים ביבשה. מה הם אומרים? עם שעובר בתוך הים ביבשה. המים להם חומה מימינם ומשמאלם. מה הם אומרים? מתלוננים. על מה? על הבוץ שבנעליים. הרי מה לעשות? הקדוש ברוך הוא לא דאג לזה שגם הקרקע תהיה יבשה. אז אומרים, למה יצאנו מצרים? במצרים היה לנו בוץ, וגם פה אנחנו בבוץ. יכול להיות דבר כזה? שאדם קוראים לו את הים לשניים, הוא מסתכל על הבוץ, הוא לא מסתכל למעלה. הוא לא רואה את הפלא הזה. איך המים עומדים ככה? כמו נד נוזלים. ככה. עוד היו בגלות. מה? עוד היו בגלות. איך אומרים? אפשר להוציא את היהודים מהגלות, קשה להוציא את הגלות מהיהודי. ואחרי כן, אחרי שהם ראו את הפלא הזה, כתוב, ויסע משה את ישראל מים סוף. אומרים חז"ל, מה זה ויסע? היו עוסקים בביזה. מה עניין אותם? כסף. עם של עבדים, אתה יודע מה זה עם של עבדים? זה מוחין הכי קטנים שיש. לא מעניין אותם כלום. בוקעים להם את הים, מסתכלים על הבוץ. עושים לנו ניסים מטורפים, חושבים על הביזה. עכשיו זה בלתי נתפס הדבר הזה, כי כאילו מה עוד צריך לעשות להם? מה? מה? בקעתי להם את הים, 10 המכות, המן שיורד מן השמיים, שום דבר לא עוזר. למה זה לא עובד? למה זה לא עובד? מה חסר? אותם. מה? אותם. אותם. כי עם של עבדים, חסר להם את הדבר הזה שנקרא יוזמה, עצמאות, בחירה. אבל גם יכולת להכיל את זה. כמו האינדיאנים שרואים את האמיות חידים, כי אין את בכלל בתודעה. כן הם בכלל בתודעה. לא ראו, כי אין אדם רואה להם, ירואה ליבו, וירואה ליבם, הם לא מדמיינים בכלל דבר כזה. יפה מאוד. אז כשהם רואים את פרעה רודף אחריהם, הם צועקים. משה רבנו אומר להם, אל תדאגו. השם ילחם לכם, ואתם תחרישו. אני רואה שהרמה שלכם, כיתה א' זה עוד אוניברסיטה גבוהה בשבילכם. למה? כי אתם עם של עבדים. אתם, השם הוליך אתכם, את בידיים הכי טובות שיש בעולם, ואתם לא מספיק מאמינים. לא בהשם, בעצמכם. אז מה צריך לעשות לכם? מה? נכון, נכון. אומר להם, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. אל תעשו כלום, רק שתקו. והצלתי וגאלתי ולקחתי והבאתי ונתתי, הכל אני אעשה. אתם רק מה? וידעתם כי אני השם. רק תבינו את זה. גם זה הם לא מבינים. בסדר? זה כל כך עמוק. פלא פלאות. עכשיו בואו נתבונן בסיפור של דבורה. זה יציאת מצרים, זה קריאת ים סוף. בואו נתבונן בסיפור של דבורה. אני אקרא את ההפטרה, זו הפטרה מופלאה, ממש ממש מופלאה, ותשימו לב לדברים שאנחנו קוראים, אני אשמח לשמוע מה אתם אומרים. תראו מה כתוב. ויצעקו בני ישראל אל אדוני, כי 900 רכב ברזל לא, והוא לחץ את בני ישראל בחוזקה 20 שנה. מי זה? סיסרא. מי המלך? יבין מלך כנען. 900 רכב ברזל, תבינו מה זה. מה זה 900 רכב ברזל בימינו? מי יודע מה זה רכב ברזל של ימינו? טנקים. 900 טנקים.
באים עליהם, מה יש להם דרך אגב? מה הכלים שיש להם? מגן אם יראה ורומח ב40,000 בישראל, אומרת השירה, מגן לא היה, מגן אחד ל40,000 אנשים, רק שתבינו את יחסי הכוחות. רומח ל40,000 איש, זה הכמות תחמושת שיש להם, מול 900 רכב ברזל, לא כוחות. ודבורה אישה נביאה, אשת לפידות. מי זה לפידות? לא ברור. יש אומרים שזה בעלה, יש אומרים שהייתה מכינה לפידות מפתילות למקדש. היא שופטה את ישראל בעת ההיא. זה דבר נדיר מאוד, שיש אישה שהיא שופטת, ויש אישה שהיא נביאה. אין לנו לדבר הזה אח ורע בכל התנ"ך כולו. זה שיש נביאות אנחנו יודעים. מרים הייתה נביאה, חולדה הייתה נביאה, יש אומרים גם אביגיל וכן הלאה. אבל זה שיש מנהיגה שהיא אישה, אתם מכירות? מנהיגה. גולדה. אשת לפיד. נדבר עוד מעט על לפיד. בכל אופן זה דבר נדיר, מה זה אומר? פלא עצום. לא ברור מה העניין הזה, מה זה הדבר ש... מה? מצב גרוע. דוד, זה מצולם פה, גבר עליך. כן. והיא יושבת תחת תומר דבורה, בין הרמה ובין בית אל והר אפרים, ויעלו אליה בני ישראל למשפט. ותשלח ותקרא לברק בן אבינועם. תקשיבו, כל הגברים להקשיב עכשיו. למי היא קוראת? לברק. ברק בן אבינועם. ותאמר אליו, הלא ציווה השם אלוקי ישראל, לך ומשכת בהר תבור. ולקחת עמך 10,000 איש מבני נפתלי ובני זבולון. הכל היא עושה לו. תקשיב טוב, קיבלת ציווי, לך תילחם, את מי תמשך בבקשה, את בני זבולון ובני נפתלי, כמה? 10,000, איפה? בהר תבור. נותנת לו הכל, את הגיוס, את המערך, את המקום, הכל. בדיוק גם את המתווה. משכתי אליך אל נחל קישון לציסרא, הכל תפור, רק קום תילחם. מה הוא אומר לה? אם תלכי עמי, והלכתי. אם לא תלכי עמי, לא ילך. מה זה? מה הוא אומר לה? תקשיבי, אם את באה, אני בא, אם לא, אין לי אומץ. למה? למה הוא לא הולך? ביטוי למה? חוסר ביטחון. תחשבו מה זה מישהי אומרת לך, צדיקה, כן? אומרת לך, אתה שומע? לך תילחם בביידן. קיבלתי, הנה תמשוך. שומע, גבעתי גולני, ישר אתם הולכים ללחם ביידן. בהר תבור, אני אביא את ביידן להר תבור. מה, ביידן... מה? כן, אבל כאילו אומרת לו, תשמע, אתה יש לך כמה מגן אם יראה ורומח? 1 ל40,000? לך תילחם ב900 רכב ברזל. הוא אומר לה, וואלה, יפה. את באה גם? אם את באה, אני באה. אם את לא באה, אני לא בטוח שאני באה לאירוע הזה. זה קצת דעת. קצת נועז כל האירוע. מה היא אומרת לו? תקשיב טוב, צדיק. הלוך אלך עמך, אני אבוא איתך. 0! כי לא תהיה תפארתך על הדרך אשר אתה הולך עליה, כי ביד אישה ימכור השם את ישראל. אתה יודע מה? אני אבוא, אבל יהיה לזה מחיר. מי שיפיל את ישראל לא יהיה אתה. מי זאת תהיה? אתם משוחדות, תאמרו לי. מה היא אומרת לו? ביד אישה. מה אנחנו מבינים? מי זאת האישה הזאת? היא! אם אני אבוא איתך אני אבוא, אבל תדע לך, אם אני בא, ביד אישה ימכור השם. עכשיו אתם כבר מכירות את סוף הסיפור, מכירים, אז אתם אומרים כנראה זאת תטייל. אבל אנחנו לכאורה לא יודעים כלום. פעם ראשונה אנחנו קוראים את זה, נניח, כן? מה אנחנו חושבים? מי זאת האישה הזאת? סביר להניח שמי זאת? מי שבא איתו. למה? מה? כן, למה זה נחשב? כי... הוא לא חודר עם ההישג, שזה המניע הגבוה. הכבוד. יש את התהילה, יש את ההשמדה, ויש את התהילה. למשל, שאול נלחם בעמלק, נכון? אבל מי משסף את גרונו של הגג? שמואל. זה מבטא את זה שבסופו של דבר של מי המלחמה. למען מי מלחמים ולמען מה מלחמים. אומרת לו, תקשיב, אני אבוא איתך. רציתי שהמלחמה הזאת תהיה שלך. אתה לא רצית, פחדת. אתה אומר, אם אני אבוא, אם אני בא, ביד אישה ימכור השם. אנחנו כאילו מבינים בתמימותנו שזאתי כנראה תערוף את ראשו של ישראל לכאורה. זו הציפייה שלנו. בסדר? ככה זה מתנהל.
ובאמת המלחמה מתפתחת וקורה דבר מדהים. ותאמר דבורה אל ברק, קום! כי זה היום אשר נתן השם את ישראל בידיך. מה זה אומר קום? יעני מה? אם היא אומרת לו קום, מה הוא עשה? ישב. מה קום? כאילו הבן אדם, צריך לקום, בסדר, מה? הלו, השם יצא לפניך. מה זה הלו? מתי אומרים הלו? לא הלו, סליחה. מתי אומרים הלו? מה? הלו, השם יצא לפניך. מה זה הלו? פליאה כזאת. כאילו מה? פגיעה? פליאה. פליאה, הלו, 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 הלו. כבר אתה מאחר. עכשיו, הלו, כן, כאילו כבר, הלו, כן. אבל מתי אומרים הלו? כשזה פעם שנייה, נכון? הלו, אני אמרתי לך, דוד, כן? הלו. זאת אומרת, כי יש פה משהו שנאמר עוד פעם, כי אני לא יכול להגיד הלו בפעם הראשונה, נכון? אז מה זה אומר? שהיא כבר חוזרת על הדבר הזה עוד פעם, כי כנראה בפעם הראשונה, הדברים לא הופנמו על ידי ברק. עכשיו, זה מאוד מפתיע. יש פה אישה שמנהלת מערכה, והמצביא שלה הוא לא ממש מתנהג כמו מצביא. לא מגלה תושייה, לא מגלה גבורה. מה קורה פה? וברק רדף אחרי הרכב, אחרי המחנה, עד חורשת הגויים, באמת הוא נלחם בסוף. ובאמת אומר הנביא, ויפול כל מחנה ישראל לפי חרב, לא נשאר עד אחד. הרגו את כולם, חוץ מאחד. מי זה האחד הזה שלא הרגו אותו? את סיסרא. אתם מבינים את כן, כמו שאני אגיד היום, ברוך השם צה"ל השמיד את כל החמאסניקים. לא נשאר, רק אחד נשאר. מי נשאר? סינואר. כמו מכת בכורות, נכון. גם בים. מה? גם בים. גם בים, אותה לשון, כי זה ממש מקביל. עכשיו מה? למה מראש היא בחרה אותו? את מי? את ברק? הוא כנראה היה הרמטכ"ל. כן, אנחנו נדבר על, אנחנו נעשה, איך זה נקרא? הגבלה, כן. אנחנו נעשה השלכה, עוד מעט. אבל בכל אופן, יש פה איזה מין לעג, אם אתם שמים לב, כן? שמה? שאין, ברק השמיד את כולם. חוץ מאחד, אחד נשאר לו. אבל מי זה האחד הזה? הראש. אז מי תהרוג אותו? ביד אישה עם קור השם. אנחנו כרגע חושבים שכנראה מי זאת? דבורה. ואז מתפתח פה דבר, אני מבקש מה שתפתחו את האוזניים, תגידו לי מה אתם שומעים, כי צריך פה אוזניים חדות. וסיסרא נס ברגליו אל אוהל יעל אשת חבר הקני. למה הוא ברח אליה? יש ביניהם קשר. כי שלם בין יבין מלך כנען ובין בית חבר הקני. הוא בורח למקום שהכי מוגן מבחינתו. ותצא יעל לקראת סיסרא, ותאמר אליו, סורה אדוני, סורה אליי, אל תירא. ויסר אליה אוהלה, ואני קורא, תנסו להגיד לי מה זה מזכיר לכם. צריך פה אוזניים רגישות. ויסר אליה אוהלה, ותכסהו בשמיכה, ואומר אליה, השקיני נא מעט מים, כי צמאתי, ותפתח את נוד החלב, ותשקהו ותכסהו. מזכיר לכם משהו? מה? שמשון? רבקה? אני לא שואל, אני שואל, מה התיאור הזה, מה הוא מזכיר? מה? עוד פעם אני אקרא, תגידו לי, מה יש פה בתיאור הזה? מאוד מה... איזה סיטואציה יש פה? ויסר אליה אוהלה, ותכסהו בשמיכה, ותכסהו בשמיכה, השקיני נא מעט מים, כי צמאתי, תפתח את נוד החלב, ותשקהו ותכסהו. כמו מי? רבקה ויעקב. רבקה ויעקב, או כמו אמא ובן, לא? נכון. סיסרא הזה? השקיני נא מעט מים, כי צמאתי. אין בעיה, בבי, בוא, נכסה אותך. נכון? נורא אמהית. היא באה עם כוס חלב, מה תרצה, מה תשתה, אל תירא, אתה מוגן. אני אכסה אותך, אני אשקה אותך חלב. אולי זה סיפור לפני השינה? נכון, זה תיאור כזה. יעל, נשים באוהל. ואומר אליה, עמוד פתח האוהל. למה הוא אומר לה עמוד? מוזר, זה אישה, אבל טוב. ואם יבוא איש משלך ואמר, יש פה איש, ואמרת אין. ותיקח יעל אשת חבר הקני, את יתד האוהל, אותה אמהית, נשית, עם הכוס חלב, מחליפה את הכוס חלב במה? פטיש ויתד, מחילה זה תיאור קשה, אפשר לסגור אוזניים, ותבוא אליו בלט, ותתקע את היתד ברקתו, פאף! ותצנח בארץ, והוא נרדם ויעף וימות. והנה, ברק רודף את סיסרא, ואז ברק בא מתנשף, איפה סיסרא? אומרת לו, בוא.
בוא תראה, לך והראיך את האיש אשר אתה מבקש, עד כאן. אם אתם שמים לב, יש פה בסיפור הזה עליית האישה בצורה מאוד בולטת וירידה מאוד מאוד חדה של כל הגברים בסיפור. חבר'ה, יש גם שיעור שבוע הבא, אפשר לבוא, בסדר, לא להיבהל, בסדר? הם פשוט שילמו, אתם לא שילמתם. עכשיו, אתה אומר, בוא'נה, זה נורא בולט. זאת אומרת, הדמות הנשית פה היא מאוד בעלייה, מאוד מאוד מאוד. הדמות הנשית של יעל, הדמות הנשית של דבורה. מי עושות את המלחמה? מי מובילות את המלחמה? מי מכריעות את המלחמה? נשים. מי מפספס את המלחמה? בצורה כזו או אחרת? ברק וגם סיסרא. בסדר? מה זה? מה הסיפור הזה? מה זה מבטא? למה זה קורה ככה? התשובה נמצאת בשירה. שירת דבורה, אם אנחנו משווים אותה לשירת הים. מי שר את שירת הים? משה. אז ישיר משה ובני ישראל. הגבר שר. ובעקבותיו מה? אבל גם שם ההתעוררות היא במרים. רגע, ההתעוררות היא במרים, יפה מאוד, אתה מציין את זה יפה מאוד. מתי? אחרי! ותען להם מרים, ותצאנה כל הנשים אחריה. יש הפרדה גברים, נשים, הגברים בראש, אחר כך הנשים. זה שירת הים. מה קורה פה? ותשר דבורה וברק בן אבינועם. כן? קודם כל דבורה, אחר כך ברק. זה משמעותי מאוד. תראו מה היא אומרת. בימי שמגר בן ענת. בימי יעל, בימי שמגר, מי זה שמגר בן ענת? אחד השופטים. בימי יעל. יעל מי זאת? היא שופטת? מי זאת יעל? אשת חבר קנים, מי זאת? יפה לא יודעה. מה, היא מנהיגה? בימי יעל. בימי יעל. זה מאוד מוזר. אתם מבינים? היא סתם אישה, היא לא, היא הכריח את הזה. בימי יעל. כל הימים, כל התקופה נקראת על שם מי? יעל. תמוה, לא? חדלו אורחות, הולכי נתיבות, ילכו אורחות הכלכלות. הכבישים הראשיים חסומים, למה? הכל מופצץ באבנים, קסמים, הכל. אנשים מוצאים כבישים עוקפים, הכלכלים. חדלו פרזון בישראל, כבר לא יושבים בלי גדרות, הכל מבוצר, גדרות, בטונדות, מכשול, כל מיני עניינים. מזכיר לכם משהו? היינו ערך. עד שקמתי דבורה, שקמתי אם בישראל. מדגישה את היותה מה? אמא. יבחר אלוהים חדשים, מגני מרעב ורומח. ליבי לחוקקי ישראל. המתנדבים בעם ברכו השם. רוכבי אתונות סחורות, יושבי על מדין. הולכי על דרך שיחו. אני מדלג קצת. אורי אורי דבורה, אורי אורי דברי שיר. קום ברק ושווה שביך בן אבינועם. אז ירד שריד לאדירים עם, אדוני ירד לי בגיבורים. מיני אפרים, שורשם בעמלק, אחריך בימין, בעממך. מיני מחיר, ידו מחוקקים, מזבולון, מושכים משבט סופר. שרי ביששכר עם דבורה, יששכר כן ברק, בהם משולח ברגליו. מפלגות ראובן, גדולים חקרי לב. את מי משבחת? את המתנדבים בעם ברכו את השם. את מי משבחת? את יששכר, את זבולון, את ברק. היא אומרת, השם ירד לי, אבל איפה הוא ירד? איפה השם מתבטא? בגיבורים. אם אני משווה את זה לשירת הים, את מי משבחים שם? שיר על השם, גאו גאה, סוס ורוחבו, רבה בים, עוזי וזמרת, יא, ואיר לי לישועה, זה לי, וענבהו, אולי אביב, ארמנו, כל השירה שבח למי? להשם יתברך. למה? כי השם ילחם לכם, ואתם, כך ראשון. את מי משבחת דבורה? נקרא לים לשניים? היו לה 10 מכות? ירד למן מהשמיים? לא. אבל קרה לה נס עצום. יש נס שהטבע נשבר. הים נקרא לשניים. יורד ברד ואש מתלקחת. זה נס, זה שובר את הטבע. ויש נס שהאדם עצמו הוא נס. שהאדם שובר את הטבע שלו. האגואיסטי, האנוכי. זה חושב על עצמו ועל הקריירה שלו ועל הילדים שלו, ומקריב את זה למען מה שנמצא מעבר לו. אומרת דבורה, יש שירה על קריאת הים, ויש שירה על קריאת הים
סוף של האדם. שהאדם בעצם קורע את עצמו לגזרים, למען האומה שלו, למען העם שלו. זה לא גבורה שבאה מלמעלה, על ידי ניסים ואותות ומופתים, זה גבורה שבאה מלמטה על ידי ניסים ואותות ומופתים שבני אדם עושים. הימים האלה לא נקראים ימי שמגר, הם נקראים ימי ענת, ימי יעל. יעל, מי זאת יעל? מי זאת יעל? אני רוצה רק להסביר לכם, נראה לי אתם לא מבינים אותי, בואו נדבר על מלחמת 6 הימים. איזה מלחמה. זאת מלחמה. תוך 6 ימים, כל הארץ. מרמת הגולן, ממדבר סיני עד רמת הגולן. עבור בירושלים, שכם, רמה, הכל. הכל כולל הכל. תוך 6 ימים, יש לך נס גדול מזה? אין. תגידו לי, מה תמונת הניצחון של מלחמת 6 הימים? הכותל. עוד תמונות שאתם זוכרים. הכותל, מה יש בכותל? צנחנים. כן? מה? הרב גורן, נכון? שער ציון, עוד תמונות שאתם זוכרים מלחמת 6 הימים? יש את החייל בתעלה עם הרובה ככה. חייל בתעלה עם הרובה. חיילים, לוחמים, נכון? אני זוכר את 3 הגנרלים שם הולכים. מכירים את התמונה הזאת? יצחק רבין, מוטה גור ומשה דיין. הולכים, מנצחים. בואו נדבר על מלחמת בראשית. מה השם היום? מה? שמחת תורה? חרבות ברזל? לא 6 ימים, אה? מה התמונות שנזכור מהמלחמה הזאת? רחל מאופקים. רחל מאופקים. נזכור את הרמטכ"ל? לא בטוח. שר הביטחון? אולי. ראש אמ"ן? כנראה שלא. נעדיף לשכוח. את מי נזכור? את רחל מאופקים. רחל מאופקים ואת איריס חיים. את האזרחים. או יותר נכון את האזרחיות. שרחל מאופקים מנצחת אותם עם עוגיות. זה כמו שיעל מנצחת את סיסרא עם כוס חלב. עומדת אישה באופקים, רחל. אין לה שום איתור ולא שום דרגות, אבל היא אם בישראל. היא אם בישראל. יש הנהגה שבאה מלמעלה. ויש הנהגה שצומחת מלמטה. יש הנהגה של ברק. ברק בן אבינועם. אתם יודעים מה זה ברק? בא פלש, קורע את השמיים, כמו שהוא בא, פום, ככה זה הולך. יש דבר כזה. אבל יש הנהגה של אשת לפידות. אתם יודעים מה ההבדל בין ברק ללפיד? אתם יודעים? תכלס אין הבדל. ברק ולפיד. רציתי יש ברק ולפיד. סתם, אני צוחק. טוב. ברק בא מלמעלה, פלש, קורע את השמיים והולך. כמו שהוא בא, ככה הוא הולך. מרשים, מאיר, וואו, אבל הולך. האישה, אשת לפידות. מה זה לפיד? האור שלו, פחות קורע את השמיים, פחות מרשים, אבל מה? צומח מלמטה, ואפשר להוליך אותו לאורך זמן. הגבר, ברק. האישה, לפיד. אם תרצו, בקבלה זה נקרא חוכמה ובינה. חוכמה, הבזק. יש לי איזה רעיון. אני אבנה בית. רעיון יפה. עכשיו מה? תוכניות, אדריכלים, אישורים, קבלנים, כל העמיית. חוכמה, בינה. בינה מלשון בניין. החלק של הגבר בגידול הילדים, לילה אחד. בא והולך. האישה אחר כך 9 חודשים. 2 של ענקות, הריונות, עניינים, תחזיר אותו בבר מצווה, ברור שהפטרה לי מולשש על זה. כי זה בדיוק מערכת היחסים בין ההבזק הראשוני שבא מלמעלה, הברק, מאוד חזק, מאוד עוצמתי ומאוד חולף. מצד שני, אחר כך יש מה? הבניה, התערות הדלתתה. קריאת ים סוף, וואו, נקרא להם הים, טירוף. אבל מה? איך שנגמר? ביזה. איפה הם עוסקים? בביזה. כמו שזה בא, ככה זה הולך. ברק מאוד מאוד חזק. קורע את השמיים.
על מה הם מתלוננים? על הבוץ. לא מצליח לחלחל לשטח. אותות ומופתים, אבל השטח לא, אין התערותא דלתתא. מלמעלה, וואו, מה הולך? חיל אוויר, אבל אין חיל רגלים. אתם מבינים מה אני אומר? לעומת זאת, בימי דבורה, השירה לא באה מלמעלה, אז ישיר משה ובני ישראל, אלא באה מהתערותא דלתתא. שקמתי דבורה, שקמתי, הם בישראל. היא נביאה, היא שופטת, אבל קודם כל היא אומרת, אני הם בישראל. אני אימא. ותבורך מנשים באוהל יעל. מי זאת יעל הזאת? מאיזה נשים באוהל היא תבורך? משרה, רבקה, רחל ולאה. אישה באוהל עם כוס חלב, מקימה את העולם כמו שאף גבר לא הצליח. למה? כי יש תקופה שההתערות באה מלמעלה. ויש תקופה שדווקא ההתערות שבאה מלמעלה היא נסתרת, פתאום ברק לא קם, פתאום צריך לעורר אותו, פתאום הוא פוחד, משהו בהנהגה נשבר, ואז צומחת הישועה מלמטה. מאיריס חיים, מרחל מאופקים, מאלחנן קלמנזון. המלחמה הזאת, מה? נכון, נכון, מנשים באוהל תבורך, מאנשים באוהל. למה אני אומר את זה? כי אנחנו רואים, איפה הניסים? סיפרו לנו, כן, אבותינו, סיפרו לנו, קריאת ים סוף. נס לא פחות גדול מקריאת ים סוף, זה קריאת ים סוף הפרטית של האדם כל יום, שהוא קם בבוקר ומחליט להתגבר על הייאוש, על הדיכאון, על העצבות, על העצלות. ואומר, אני אקרא את הטבע שלי. אני אקרא את הים שלי. זה נס לא פחות גדול. המתנדבים ברם ברוך הוא השם. אז ירד לי השם בגיבורים. איפה השם מתבטא בגיבורים? באלה שמתגברים על עצמם. באלה שנותנים מעצמם. שם יש... עכשיו אנחנו רגילים לאותות מופתים. זה שאדם קורא את עצמו למען השם, למען האחים שלו, למען העם שלו, זה לא נס? זה לא 6 ימים, 6 ימים זה היה ניסים. הניסים של המלחמה הזאת יותר גדולים מהניסים של המלחמה של 6 ימים. למה? כי שם זה לא בא מתוך איזה גבורה, אני אומר, זה גבורה, תמיד יש גבורה. 6 ימים, הכל נגמר. אתם יודעים איזה מלחמה הזאת? מלחמה ארורה. אחרי האירוע הנורא הזה שספגנו לפני יומיים. שאתה לא רואה את הסוף, שאתה לא רואה את אין! זה מצריך התעוררות מאוד חזקה. עם קשה עורף. העורף חזק, קשה עורף. זה עם קשה עורף. העם הזה פתאום הבין את המושג קשה עורף מחדש. כמה עורף חזק. כמה אנחנו נזכור את האימהות, אנחנו לא נזכור, לעניות דעתי, את הרמטכ"לים לא נזכור. יש לי נבואה, אני עכשיו מתנבא, בסדר? מוקלט. התמונות שיזכו מהמלחמה הזאת לא יהיו תמונות של רמטכ"לים. לא. זה חידוש בעם ישראל. במלחמת 6 הימים הייתה הנהגה, הכל טוב, איזה יופי, משה דיין. בסוף התגלה שהכל עורבא פרח. יש איזה צורך להצמיח את הישועה. בקבלה זה נקרא עליית המלכות. ידוע שהיסוד זה הזכר, והמלכות זו הנקבה בספירות. מי שמכיר. היסוד זה השפעה. חז"ל אמרו יורק החץ, הוא משפיע, הוא נותן. זה הזכר. המלכות היא לית לה מגרמה כלום. מה היא? היא בסך הכל רחל מאופקים. היא בסך הכל איריס חיים. היא לא זה... אבל אתה רואה שאם המלכות עולה, זאת שלית לה מגרמה כלום, שיעל, שמי היא בכלל? אשת חבר הקני. אתם יודעים מה זה אשת חבר הקני? אתם יודעים איזה חבר הקני בימינו? דרוזים. תחשבו שדרוזית, כאילו, ניצחה את המלחמה, מה זה אומר? שאפילו לא, זה לא הגיע מדבורה, אנחנו חושבים שזו דבורה, נכון? מהראש. זה מראה שהגאולה כל כך בפתח, שהישועה לא נמצאת רק בראש, היא נמצאת כבר בלמטה של הלמטה. בלמטה של הלמטה. להבדיל אלף אלפי הבדלות. להבדיל אלף אלפי הבדלות. יש פה מנהל בית ספר, אני מאוד אוהב אותו בצפת, הרב יגאל כהן. הוא יהיה לוגסי, סליחה, הרב יגאל כהן. מנועם.
אני עשיתי שם ביקור, וזה, אתה יודע, ככה, בשביל הילדה שלנו לראות מה מתאים, מה זה. אבל אני רוצה להראות לך את השירותים, קודם כל. אתה יודע, מנהל בית ספר, מה רוצה להראות? תראה את הכיתות, תראה את הבית מדרש, תראה את זה. הוא אומר, בוא נתחיל בשירותים. למה? כי אם המקום הוא באמת בעלייה, זה יתבטא איפה? בהכי למטה. אל תראה לי את הבית מדרש, זה פשיטה. בואו נראה אם הקדושה של הבית מדרש מצליחה להגיע עד ללמטה, עד המלכות, עד אלה שלט לה מגרמה כלום. קריאת ים סוף, וואו, איזה ישועה, אבל הישועה הייתה למעלה. היא לא הצליחה לחלחל למטה, כי העם עסוק בביזה. בשירת הים, אומרת דבורה, הישוע לא הגיע מלמעלה. הישוע הגיע מיעל אשת חבר הקני, מיששכר. אז העם ישראל בהתקדמות מאז מלחמת 6 הימים או לא? מה אתם אומרים? ברור. כי אם אז התמונות שנזכור זה גבורת הלוחמים, אבל על איריס חיים ורחם אופקים לא שמענו בכלל, לא ידענו שיש גבורה כזאת. אני אומר איריס חיים, אני אומר, יש תינוקות, ילדים בני 6, שההורים שלהם נרצחו לנגד העיניים שלהם, ראו את זה, אני לא יודע איך אני הייתי עומד בדבר כזה. ותפקדו בצורה מדהימה, הסיפורים שכולנו מכירים. עליית המלכות, מצמיח קרן ישועה, ישועה צומחת מלמטה. יבוא, צריך להסתכל על זה ככה, מורה ורבותיי, כי אתה יכול לראות איזה מלחמה, איזה זה, מה זה פה, כמה זה, ההנהגה. נכון, ההנהגה היא לא מה שהיינו רוצים, אבל תראו אותה למטה, תראו איך הישועה צומחת, מגיעה, כן, כל ההספדים שהספילו את הדור הזה, דור הטיקטוק, דור הווי-פיי, דור הזה, לא יודע כבר, לא יודע מה זה, פתאום התגלה, ולמה זה קורה? כי יש עלייה מאוד גדולה של המלכות. דווקא באזורים הלא צפויים, לא רק בגברים שמצווים ללמוד תורה, הנה, תסתכלו, אני בשיעורים האלה, מחילה, דוד, תסלח לי, בסדר, אולי אתה לא תבוא שפעם הבאה. כל שיעור זה ככה, חצי מהאולם נשים. בדרך כלל זה הרוב. זה דבר, סבתא שלי עליה שלום נפטרה שבוע שעבר. היום קמו מהשבעה. היא לא ידעה קרוא וכתוב. תבינו, זה לפני 70 שנה. היום, אני אומר לכם, אני מעביר שיעורים בכל מיני מקומות. תמיד היוזמות מאנשים. מאנשים בהי, כן? לא מאנשים בהי. מחילה, אני לא רוצה לפגוע באף אחד, בסדר? למה? מה זה מבטא? זה מבטא שהבקשה לתורה היא לא נמצאת אצל מי שמחויב. רק שם. זה ברור שגברים לומדים בכולל בישיבה, זה מתלדה פשיטה. אבל גם על האמהות שיושבות עם התינוקות בבית, אתה רואה בתיקון ליל שבועות, שהיה השנה, אתה רואה, אני הגעתי שם לאודיטוריום, ומי שמכיר בצפת, חצי מהאודיטוריום נשים, בעוד מהחצי שנשאר, חצי ממנו גם נשים. אתה אומר, בוא'נה, מה? לכו לישון, כאילו, מה נסגר? 2 בלילה, אנשים לומדים. יש צמא אדיר. וכל הדברים האלה נכתבו בספרות הקבלה, שלעתיד לבוא, בעזרת השם, המלכות תעלה. המלכות תעלה. ויש עלייה כזאת, עלייה שבקשת התורה נמצאת ברבדים הכי ארציים גם, כן? שהיא באה, הבקשה באה עם הנוד חלב הזה, כן? בספל אדירים הקריב החמה. מהם בישראל. וזה זכינו מה שלא זכו כל הדורות, לישועה הזאת שצומחת מלמטה. לכן, הדגים שבים, זה ביטוי נורא יפה. הדגים שבים, תחשבו, זה המקום הכי, נכון, יש לנו עופות, יש לנו בהמות, זה על הארץ. הדגים שבים, הם לא זכו למאכל הזה, מה? לא צריכים שחיטה, אבל זה הבריאה הכי נמוכה, כן? והם לא זכו לאכול את הבשר של המצרים, הדגים שבים. כי אז לא היה ראוי, הדגים שבים, הבריאה הכי נמוכה, לא יכולה ליהנות מהישועה הזאת, כי היא לא הגיעה עד לרובד העמוק ביותר באוקיינוס. אבל אצל דבורה, הדגים שבהם יכולים לאכול את הבשר. למה? כי הישועה הגיעה עד עומק האוקיינוס, מתחת לפני הקרקע. וזה מה שאנחנו רואים לנגד העיניים שלנו, מוריי ורבותיי. צריך לפתוח את העיניים. זה השירה. יש שירה שבאה מלמעלה,
יש שירה שבאה מלמטה. יש שירה להשם, ויש שירה להשם שמתגלה בבני אדם. ואנחנו זכינו לזה. אנחנו צריכים להתחזק בזה מאוד. כל אחד מאיתנו בעזרת השם יזכה. להמשיך את ההשראת שכינה ואת גילוי האלוקות בתוך הבית שלו. כי זה הסגולה של הדור הזה. הסגולה של הדור הזה, שכתוב בעקבתא דמשיחא, יוקר יאמיר, בן קם באביו, כלה בחמותה, כל הסמכויות נופלות. הכל. בית הוועד יהיה לזנות, כל ההיררכיה נופלת. זה לא בגלל שהראשי הממשלה שלנו מושחתים, זה אני לא נכנסים לחשבונות שלהם. זה פשוט בא כדי להצמיח את הישועה מלמטה. איך מישהו אמר, בשמחת תורה לא הייתה מדינה, הייתה מדינה, היא פשוט לא התגלתה דרך המוסדות, אלא דרך האזרחים. ואיך כל זה קשור לט"ו בשבט, מוריי ורבותיי? מה? יש לנו זמן? 3 דקות. אנחנו יודעים שיש סדר ברכות, נכון? מגע, איפה גפן? לא הבאנו גפן? מה? לא נורא, שנה הבאה, בעזרת השם. מגע, אש. הברכה הכי גבוהה, מה זה? מזונות, המוציא, נכון? הכי גבוהה. אחר כך, גפן. אחר כך, עץ. אחר כך, אדמה. אחר כך, שהכל. למה? למה? למה ככה? מי קבע? לפי מה זה נקבע? מה הסדר? פשוט מאוד. לפי המעורבות של האדם. כל ברכה, כל מאכל, כמה האדם יגע כדי להוציא אותו. כן. כמה זה? 10 פעולות, אומרים חז"ל, 10 מלאכות צריך. בסדר? לחרוש את הקרקע, לזרוע, לקצור, לטחון, לאפות, לבשל, כל זה, לנפות, הכל. זה דורש הרבה. לכן שמים על הפת בערב שבת, אם אתה בליל שבת, שמים 10 אצבעות על הפת. אתם מכירים את זה ששמים את 10 אצבעות? תדעו לכם, זה מנהג מאוד מאוד חשוב. למה? כנגד 10 המלאכות, וגם 10 מצוות שיש כנגד 10 מלאכות. למה? כי דבר שהוא משובח, זה דבר שיש לאדם מעורבות בו. אחר כך, גפן. זה לא אתה כותף מהעץ אוכל. גפן זה, דוד, תסביר להם, מה צריך בשביל להכין יין? מה? זה הרבה עבודה, זה לקחת, לקטוש, לסחוט, לטחון אני אומר. ציסה, כמה זמן זה, דוד? אני לא יודע, מה? חודשיים, זה אירוע. להכין יין זה אירוע. זה לא 10 מלאכות כמו הפת, ולכן הברכה שלו נמוכה יותר. אבל זה הסדר. עץ, עד שהעץ, 4 שנים, זה נותן, אבל בסוף, אדמה, צ'יק צ'ק, לא? זרעים צ'יק צ'ק. ושהכל, מה אתה עושה? כלום. מה אתה עושה שהכל? שהכל יכול להיות גם בשר. כן, מה אתה עושה בשביל הבשר? כן, אבל זה מה שנקרא מוכן. אדם לא יגע בזה, לא גידל את זה, זה נולד, זה יותר פשוט. בא התרנגולת, תהיה לביצה, אוכלים. מה? נכון, אבל הפעולה של האדם היא נמוכה מאוד ביחס לא לשתול, לא לזרוע, זה לא לכבוד, זה לא... יש בהמה, אוקיי, איך שוחט. לכן הברכה הכי נמוכה. סימן שמה? שהברכה שורה איפה שהמעורבות של האדם נוכחת. שהוא פועל, שהוא יוצר, זה הברכות שלנו. מגע אש. זה העניין. זה חידוש גדול. ועכשיו נגיד עוד חידוש קטן יפה, שיהיה לנו סימן ברכה. כי אתה אומר, מה, זה כל היגיעה הזאת, מה יהיה איתה? מה, צריך הרבה לעבוד. ירידת המלכות. אנחנו רוצים ניסים, רוצים שהים יקרה לנו. נכון? מוריי ורבותיי, אתם יודעים מה זה קריאת ים סוף? כל יום קוראים קריאת ים סוף. כל יום קוראים קריאת ים סוף, כי כל יום יש קריאת ים סוף. אדם קם בבוקר לתפילה, זה קריאת ים סוף. אתם יודעים מה זה לקום בבוקר לתפילה? קשה. אתם יודעים מה זה לצאת לעבודה? אתם יודעים מה זה לפרנס ילדים? זה קריאת ים סוף. קריאת ים סוף זה לא רק משהו... למה קוראים את זה כל יום? הרי זה היה רק בשביל של פסח. לא, כל יום זה קריאת ים סוף. יש קריאת ים סוף של כל יום. של כל יום אדם קורא את הים לגזרים. נלחם במאבק, בייאוש, בעצלות, הכל, זה מאבק. אז איך שאוהבים סימן ברכה? תראו דבר, אם היה יין הייתי מראה את זה, אבל אין יין, אז תדמיינו, בסדר? יש הלכה שצריך למלא את היין כדי שישפך. וסבא שלי השם ישלח לו רפואה שלמה, היה מהדר בזה. כל שנשמר יותר סימן ברכה, אמרתי לו סבא, אבל חבל, בסוף לא יהיה יין. אז על דרך עברת אמרנו שמי שעושה את זה באמת צריך סימן ברכה, למה שר לו מהיין.
אבל תראו, זה דבר עמוק מאוד, באמת זה דבר יפה. מה העניין לשפוך את היין? אז יש אומרים שפע, נכון, זה פשט. מה העומק? תראו איזה יופי. יש יין בתוך הכוס, אתה שופך, אז היין גם ניצא איפה? מתחת, נכון? אז יש יין פה, ויש יין פה, נכון? ואנחנו רוצים שישפך היין ויגיע גם לפה. אז קודם כל, זה מה? שמגיע עד למטה. אבל תראו, זה קשור מה שאמרנו, אבל תראו איזה יופי. הכוס בטוחה שהיא מחזיקה את היין, נכון? אתם יודעים מה זה סימן ברכה? שהיין שהכוס מחזיקה, בסוף מחזיק את הכוס. מה אומרים? הארון נושא את נושאיו. לפעמים האדם מתאמץ על עבודה, על עמל, והוא בטוח שהוא מחזיק את העולם, והוא מתייגע בחינוך של הילדים שלו, בעבודה, בפרנסה, והוא מרגיש שהוא הכוס. והוא מחזיק את היין הזה, היין היה משומר, יין יקר, אבל מחזיק אותה, זה קשה לה להחזיק את היין. מה סימן ברכה? שמה שאתה מחזיק, מתאמץ להחזיק, בעזרת השם שיהיה כל כך ברכה בזה, שזה יחזיק אותך. כשאתה הולך לעבודה, לא אתה הולך בשביל העבודה, אלא אתה מרגיש שהעבודה מחזיקה אותך. ובזה סימן ברכה. שאדם מרגיש שמשהו מתייגע, לא היה רק חד כיווני, אלא גם החזיר לה בחזרה. זה סימן ברכה. ובעזרת השם, נברך אותנו בעזרת השם, שנזכה שהשפעים האלה יגיעו עד למקומות, לתחתית של הכוס, כן? וגם שעל ידי זה, בעזרת השם, שעליונים למעלה ותחתונים למטה, בעזרת השם שיהיה לנו בזה סימן ברכה גדול, ובעזרת השם, נזכה לישועות, פרות ורבות, מצמיח קרן ישועה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי. יש 9, לא? 9. יודע להם, מה עם הבר מצווה? מה? אתה לא רוצה לגדול? בטח, שאלה, כן. לגבי איך מצמיחים את זה למטה. כן. מה בפועל, ומה זה ממש אנחנו יכולים לעשות כרגע בשביל לעורר את שאלה נשית. כן. נכון, נכון. כן, בספל אדירים, תראי איזה תיאור זה. מים שאל, חלב נתנה, בספל אדירים הקריבה חמאה. שמת לב מה עושים מהספל? כולה ספל. מה קרה? כוס חלב. ספל אדירים הקריבה חמאה. כוס חלב שאת נותנת לבן שלך, ניסוך היין על המזבח. מאמינה בזה? ספל אדירים הקריבה חמאה. תראו איך דבורה נותנת משמעות לכל מעשה קטן. ואנחנו צריכים לדעת שכל מעשה קטן, כל מעשה קטן, הכי קטן, שיש בו הקרבה, לא צריך ללכת, גבורה זה לא רק בשדה הקרב, גבורה זה לפעמים גם להקריב למען הילד. למען זה שאני לפעמים גם סותם את הפה ולא מגיב, לפעמים זה שאני רואה אותו, ככה אני כותב לו פתק, כל דבר כזה קטן מצמיח את הישועה מלמטה. כל דבר כזה. ספל אדירים הקריבה חמאה. סבתא שלי עליה שלום, סבתא סולטנה, לא ידע קרוא וכתוב. לא ידע. אני זוכר את עצמי, תשמעו, זה דור שלא קיים כבר. באמת, אני אגיד משהו קטן, עילוי נשמתה, מחילה. היום השבעה שלה. אנחנו היינו אוכלים אצלה איזה ארוחות, איזה. בסוף, לא היינו דתיים כל כך בזמנו. חזרנו בתשובה, אז היא ראתה שאנחנו לא זה, קמים מהשולחן ישר, אומרת, רגע, בואו נגיד תודה להשם על מה שיש לאכול. עכשיו, היא לא ידעה קרוא וכתוב, היא לא... מה, תגידו ביחד איתי, תודה להשם שיש מה לאכול. והיינו אומרים ביחד איתה. עכשיו, אני אומר לכם, אני מאז, השתבח שמו, קורא הרבה מילים מתוך הסידור, ומכוון, משתדל. אבל יש לי התרפקות על האישה הצדיקה הזאת הפשוטה, שפשוט אמרה לנו, הנכדים שלה, תגידו תודה להשם שיש מה לאכול. באיזה פשטות, באיזה תמימות, בברכה הכי פשוט. היא לא הבינה כמה היא בונה אותנו. מבינה? בדבר הכי פשוט. ואנשים, אני אומר לכם, זה פשוט לא יאומן, כמה כל מעשה קטן נחרט לך לדורי דורות. היא אומרת, אתם יודעים מה זה סומסומים?
סומסומים לוקחים קרמל עם סומסומים, מהדקים את זה. עכשיו אני זוכר אותה, היא הייתה עושה את זה, היה שורפות לה ידיים, כי זה צריך לדעת את זה שזה חם, הייתה מרטיבה את זה, וזה, היי, עכשיו מכינה כזה, בכמויות, לאנשים שהיא לא מכירה בכלל, ואנחנו הנכדים עמדנו שם, והסתכלנו עליה, באיזה מסירות נפש שקמה ב4 בבוקר, מכינה סומסומים, שיהיה לכל היום. מסתבר שהאישה הזאת הלכה לעולמה, ומה שזוכרים ממנה, שמכינה סומסומים מסירות נפש, ככה, ושורף לה בידיים, והיא בכלל לא חושבת על עצמה, רק על הבן אדם הזה, שהוא בכלל לא מכירה אותו, שיהיה לו סומסומים. ואתה אומר, בוא'נה, האישה הזאת, עם כל הסומסומים שלה, בנתה משפחה שלמה. אז אתה אומר, טוב, אבל היא לא למדה, היא לא קראה, היא לא יודעת, מה היא מבינה מהחיים שלה? זאתי, רחל מאופקים, עם העוגיות שלה, הקימה עם שלם. איריס חיים, מילה אחת, פשוטה, כן? עם הענווה שלה, עם הצניעות שלה, מחזיקה עם שלם. תבינו, הישועה היא לא נמצאת רק למעלה, היא נמצאת למטה. פעם באה אישה אחת מצפת, בזה אני מסיים, באמת, את החלק השני. אישה אחת מצפת, נחזק אתכם, אישה אחת מצפת, הגיעה לרב שלמה זלמן אורבך. רוצה לעשות חלקה לבן. אתם יודעים, היום צפת וירושלים זה קרוב. 2, 3 שעות, כמה כך. אז היו צריכים לנסוע דרך חיפה, הם קווים, יום שלם. היא מגיעה כבר לפנות ערב לרב שלמה זלמן אורבך בשערי חסד, עם הילד עם הטלטלים. הוא גוזר לו ומברך אותו, יהי רצון שתהיה יהודי כשר בעזרת השם. האמא כבר עולה להתקפה, אומרת, רבנו, דברך אותו שיהיה תמיד חכם, שיהיה גדול, שיהיה צדיק בישראל. אמרה, כן, בעזרת השם, שיהיה יהודי כשר, בעזרת השם. אמרה, רבנו, אני באתי מצפת, לא בשביל שיהיה יהודי כשר. שעות של נסיעה, שיהיה יהודי כשר, הייתי ישר בצפת, שיהיה תמיד חכם, שיהיה גדול, כמו הרב. אז רב שלמה זלמן, בענווה שלו, הוא גדול הדור, תמיד חכם, כל רז לא הנסלה, אבל אמר לה, גברת יקרה, גדולים וצדיקים יש מספיק. חסרים לנו אנשים כשרים. מה הוא הבין? גדולים וצדיקים הם מושכים מלמעלה, אבל מי ידחוף מלמטה את עם ישראל? מי ידחוף אותם מלמטה? מי? אתם. ואתם. וגם אני. אנשים פשוטים, אנשים כמוני וכמוך, שפשוט נתנו כוס חלב במקום הנכון, שפשוט נתנו את החיוך במקום הנכון. ככה מצמיחים את הישועה. חזקו ואמצו.